אני רוצה לבקש מכם לנסות לחשוב רגע, מתי בפעם האחרונה שיתפתם מישהו באיזושהי חוויה קשה, באיזושהי התמודדות לא נעימה שיש לכם, והרגשתם שהוא באמת באמת מקשיב לכם. פסיכולוגים לא נחשבים פה בעניין הזה, אוקיי? מישהו שבאמת מקשיב לכם, ואתם מרגישים שהוא נמצא איתכם בכל מובן המילה. קשוב, מתעניין, שומר על הריכוז שלו לאורך זמן, בלי להתחיל להסתמס ולבעוט לצדדים ולהיכנס ולהתערב לכם עם כל מיני אסוציאציות וסיפורים משלו. פשוט מקשיב לכם. תנסו להיזכר. אם אתם לא מצליחים להיזכר, תרגישו בנוח, אתם בחברה טובה. הקשבה כזאת היא מאוד נדירה. אני בטוחה שאם אני אבקש מכם להיזכר בסיטואציה הפוכה, שבה סיפרתם למישהו משהו והוא לא הקשיב לכם, לא תהיה לכם בעיה לשלוף 15 דוגמאות רק מהיממה האחרונה, נכון? אני בטוחה. הקשבה אמיתית היא משאב נדיר בעולמנו, לצערנו. בהקשבה אמיתית אנחנו מפנים מרחב לאחר, לבטא את העולם הפנימי שלו, לבטא את החוויות שלו, את המחשבות שלו, בלי לשפוט אותו, בלי לבקר אותו. בהקשבה אמיתית הכוונה שלנו באמת להבין את האחר. שימו לב, אנחנו בדרך כלל מקשיבים לא עם הכוונה להבין, אלא עם הכוונה להגיב. והקשבה אמיתית דורשת מאיתנו לעשות משהו שמאוד מאוד קשה לנו לעשות. וזה לשים בצד את כל העמדות, הפרשנויות, האסוציאציות, הסיפורים והרעיונות המבריקים שכל רגע בוקים לנו בראש בלי שיש לנו שליטה על זה. זה קשה מאוד לעשות את זה. אבל צריך להבין שהקשבה מסוג כזה, שהיא בלי שיפוט, שהיא בלי ביקורת, נותנת מענה לאחד מהצרכים האנושיים הבסיסיים שטבועים בנו מלידה. הצורך בהכרה, הצורך במקום, הצורך שיראו אותי ויתנו הכרה למה שיש בתוכי, למחשבות שלי, לרגשות שלי, לעולם הפנימי שלי. אתם יודעים, בקשר שבין הורים לילדים, היכולת של ההורה לתת לילד סוג כזה של הקשבה, תקבע בצורה משמעותית ביותר את הדימוי העצמי של הילד. אני יודעת, בניגוד למה שהרבה הורים חושבים בטעות, שהדימוי העצמי של הילד נקבע על פי כמות החיזוקים החיוביים והמחמאות שההורה משפריץ לילד בכל רגע. אתה מקסים, אתה נהדר, אתה מדהים, אתה חכם כמעט כמו איינשטיין ומנגן כמעט כמו בטהובן. חיזוקים האלה הם נחמדים, אבל הם לא ממש מצליחים להזין את הדימוי העצמי של הילד. מה כן מזין את הדימוי העצמי של הילד? הקשבה אמיתית. היכולת של ההורה באמת לפנות מרחב ופשוט להקשיב לחוויה של הילד. לתת לה הכרה מעצם היותו קשוב, כל בן אדם, ובכל שלב זקוק לסוג כזה של הקשבה. זה די טרגי לחשוב כמה כולנו חיים עם חסך מצטבר במשאב הזה. אבל מתי אנחנו במיוחד זקוקים לסוג כזה של הקשבה? מתי? כשאנחנו נמצאים במשבר, כשאנחנו במצוקה, כשאנחנו מתמודדים עם רגשות שליליים, קשים, כמו מחלה לדוגמה. לאו דווקא. גם כששמח וטוב, נכון. יש אנשים שיותר קשה להם להקשיב לשמחות של אחרים מאשר לצרות של אחרים. יש גם כאלה. אבל קשה לנו מאוד להקשיב באמפתיה כשמישהו משתף אותנו במצוקות שלו. מכירים את הקושי הזה? אוקיי. ולמה זה קורה? למה כל כך קשה לנו להקשיב למישהו שנמצא במצוקה?